בסדר, מסכת קינים דף קפה. אנחנו מתחילים היום בדף קפה עמוד א', בשורה הראשונה אמר רבי שועה, זהו שאמרו. זה באמצע בעצם משנה ו'. אשר נלמד לעילוי נשמת אברהם בן סימבול, אברהם ניסים בן אסתר, ומיכאל בן אברהם ושרה. למדנו במשנה שאישה שאמרה הרי עליי כן כשאלה, זכה. אז אם ילדה זכה, היא צריכה להביא שתי קינים. אבל מה קורה אם היא לא ידעה מה היא נתנה? אז אנחנו עשינו חשבונות במשנה, ואמרנו, עד כדי כך שאישה צריכה להביא כן אחד, בסוף היא צריכה להביא שבע פרדות. מתוך אחד צריכה להביא שבע פרדות. בא רבי יהושע ואומר, אמר רבי יהושע, זהו שאמרו, כשהוא חי, קולו אחד. לגבי בהמה, כשהבהמה חיה, אז יש לו רק קול אחד. למה? קול אחד. מה עושה הקול אחד? זה מה, גמרנו, נכון? אבל כשהוא מת, ברגע שבהמה מתה, קולו שבעה. יש שבעה קולות יוצאים מהבהמה. למה? קצת קולו שבעה. איך יכול להיות שבע קולות? שתי קרניו לשתי חצוצרות. שתי הקרניים עושים מזה שתי חצוצרות. שואלת תוספות, סליחה, חצוצרות היו עושים מכסף. אז כאן תוספות אומר שאותם שהיו למסעות המחנה מות משה, הם היו של כסף, ואותם שהיו לשיר לקורבן היו מקרניים. או יש כאלה שקוראים לחצוצרות שופרות, ולכן השופרות האלה זה חצוצרות בעצם. החצוצרות האלה זה שופרות. שתי שוקיו לשני חללים. השוקיים עושים מזה חללים. אור לטוף, מעב לנבלים. עושים איזה נבל, לא יודע מה זה נבל, סליחה שאני אומר לך את זה. נבל זה... מה זה נבל? יש כמה סוגים של נבלים. נבל דוד, נבל פשוט, מה ששם זה החצי גורן הזה. אז עושים את זה מאב לנבל, בני מאב לכינורות. בני מאב לכינורות, כנראה בני מאב זה מי ידק לכינורות. ויש אומרים, אף צמרו לעשות חלט. אף צמרו לעשות חלט, קל המפרש אומר, שצמרו לעשות חלט זה הכוונה היא, אתה לוקח, יש צמר קשה, ואתה שם את זה על הפעמונים, וזה מצלצל. לפי פשט הראש, הראש אומר שמכיוון שהצמר מחזיק את הפעמונים, ובעצם בגלל שהוא מחזיק את הפעמונים, אז הוא מצלצל. אבל תנא קמא מה סובר? תנא קמא אומר, מכיוון, הצמר עצמו לא עושה את הרעש, רק הפעמון עושה את הרעש. רבי שמעון בן עקשיא אומר, זקני עם הארץ כל זמן שהם מזקינים, דעתם מתערפת עליהם. שנאמר, מסיר שפה לנאמנים וטעם זקנים ייקח. אז מה זה תחלת? לא כאילו את הפעמון? זה צמר קשה. שזה צמר קשה. מה זה התחלת? תחלת זה צמר. תחלת זה לא הצבע? לא, כשאני אומר תחלת, אז זה צמר. פתיל תחלת זה רק דווקא בחוץ של צמר. נכון? פתיל תחלת לא יכול להיות בחוץ של פשטן. ולכן אנחנו רואים שבציצית מותר לנו כלאיים. אוקיי, רב שמעון בן עקשיא אומר, זקני עם הארץ כל זמן שהם מזקינים, דעתם מתערפת עליהם. לגבי זקני עם הארץ, מה שהם מזקינים, אז דעתם מתערפת עליהם, דהיינו מאבדים את דעתם. שנאמר, מסר שפן הנאמנים, טעם זקנים מכך. אבל זקני תורה, אין לו כן. אלא כל זמן שהם מזקינים, ואז אם כן, הם מזקינים ותשש כוחם, אין להם כוח, אז דעתם מתיישבת עליהם, שנאמר בישישים חוכמה, ואורך ימים תבונה. הכוונה היא כזאת, לגבי עם הארץ, אין לו חוכמה. אז בעצם, מה יש לו? את הגוף הפיזי שלו. ומכיוון שיש לו רק את הגוף הפיזי שלו, אז ברגע שהוא מסכים, אז הוא מאבד את כל החיים שלו. מה שהיא כמדנה שהוא תלמיד חכם, מה יש לו? את התורה. אז ברגע שהוא מסכים ונחלש הגוף שלו, עדיין נשאר בו תורתו שנמצא בראש שלו. אדרן הלך באמת דברים וסליקה למסכת קינים, אדרן הלך באמת דברים וסליקה למסכת קינים, אדרן הלך באמת דברים וסליקה למסכת קינים, מיד אנחנו מתחילים מסכת תמיד. משנה, מה הקשר במשנה בסוף? מה הקשר? אז בא הרב ואומר שזה דומה, כמו שבן אדם כשהוא מת, יש לו כל שבעה, אותו דבר, גם זקני תורה, כל מה שמסכנים, ובאים לתשישות כוח, מוסיפים חוכמה, ואחרים לטירוף דעת. הכוונה, אתה רואה שאתה מתחכם, הקולות שלו מתגברים. חמובדיה, לקראת רוב חייו, ההשפעה שלו הייתה פי כמה, מאשר שהיה צעיר. נכון או לא? מסכת תמיד, זה בעצם מדבר לנו לגבי הקורבן תמיד, שיש לנו תמיד ששחר ותמיד שבין הארבעים. ודבר ראשון, המשנה מתארת לנו את המקומות שהכהנים שומרים, ואנחנו נדבר לגבי תרומת הדשן, ונדבר גם כן לגבי קורבן התמיד, איך שפותחים את השערים, וכן על זה הדרך. אומרת המשנה, בשלושה מקומות הכהנים שומרים בבית המקדש. יש לנו שלושה מקומות שהכהנים שומרים בבית המקדש. נראה לכם בגמרא, שהרי יש לנו 21 משמרות של לוויים שומרים בבית המקדש, אבל יש לנו שלושה משמרות של כהנים בבית המקדש, והמשנה מסבירה. בית הפתינס, בית הניצוץ, בית המוקד. אנחנו יודעים איך בעזרה, שאתה נכנס משער ניקנור, כמובן משער המזרח, אז יש לנו, אני חושב שיש לכם ציורים שם, לי אין את הציורים בגמרא שלי, אבל בגמרות שלך יש ציורים, חייב להיות לכם ציורים, יש לך גמרא משוכללת. אז עכשיו ככה, יש את אתה נכנס, אז בית הפתינס זה מצד בצד שמאל, שם, מי זה בית הפתינס? שם היו מפתמים את הקטורת, אוקיי? אלה שלא לימדו. הם היו שלא לימדו.
עכשיו יש לנו בצד ימין, דהיינו זה בצד צפון, יש לנו את בית הניצוץ ובית המוקד. בית המוקד זה נמצא חצי בקודש וחצי בחול, ובית הניצוץ כל כולו נמצא בחול. ולמה זה נקרא בית הניצוץ? אז לפי שיטת הראש, אז הוא אומר, זה מין אכסן ברייתה פתוחה מרוח אחת, וניצוצי חמה מנצנצים בה, והייתה באורה מרובה, ולכן נקרא את הלשכת בית הניצוץ. מה זה בית המוקד? אז עלי דרבנו חננאל, אז הוא אומר, שמשמה היו נוטלים אש לצורך המזבח, ושיטת רשי, בית המוקד זה היה מקום שהכהנים היו מתחממים, למה? כי הם היו הולכים יחפים, והם בגדים דקים, אז מה, אז הם מצטננים, אז הם הולכים למקום שמה כדי להתחמם. אז היה לנו בשלושת המקומות האלה, בית הפתינס, בית הניצוץ, בית המוקד, אז זה שלושת המקומות שהיו שומרים הכהנים. בבית הפתינס ובית הניצוץ היו עליות והרובין שומרים שם, זה הבית הזה והרובין שומרים שם, נכון? בית, כן, והרובין שומרים שם, הכוונה היא כזאת. בית הניצוץ, בית הפתינס, בית המוצוץ, זה בית הפתינס זה בצד דרום, ובית הניצוץ זה בצד צפון, אבל זה צפון מערב, אז היו עליות, ונראה לכמן בגמרא, האם זה היה גבוה במיוחד, או פשוט היה עוד קומה אחת של עלייה, והרובים שומרים שם. הרובים שומרים שם, לפי שיטת המפרש, זה אומר, זה הילדים הקטנים שעדיין לא הגיעו לגיל 13 שנה, שלא יכולים לעבוד בבית המקדש, אז לפחות הם היו שומרים שם. עכשיו, בית המוקד, אבל בבית המוקד, שזה נמצא ממול המזבח בעצם, אז כיפה, ובית גדול היה מוקף רובדים של אבן. הכוונה היא, מה זה כיפה? אז לפי שיטת המפרש, אז כיפה זה הכוונה היא, שזה היה מונח, הייתה כיפה, ועל זה היה בית המוקד. יש כאלה רוצים להגיד שהיה כיפה, הכוונה זה היה תקרה למעלה, כמו כיפה, זה היה גבוה, ששם היו עומדים השומרים מלמעלה. ועכשיו, אז, ובית כיפה? גדול היה, מה? לפי רשי, שמה כיפה? לפי הרשי, המפרש שלנו, הכיפה, הכוונה היא כזאת, זה היה עומד על כיפה, הכוונה עומד על מקום גבוה, וזה היה בית המוקד, ושמה זה מקום גבוה שצריך לשמור. הכהנים שומרים במקום גבוה. אז עכשיו, כל אלה מוקף רובדים של אבן. רובדים של אבן, הכוונה נראה שהם היו אבנים שהיו רחבים מלמטה, ולאט לאט הולכים בינים צרים. ככה זה כמין מדרגות כאלה שהיו יכולים לשכב על המיטה, לשכב על ה, כאילו, בתוך הקיר. אז עכשיו, זקני בית אב ישנים שם. מפתחות העזרה בידם. זקני בית אב היו שנים שם על, על הדרגשים האלה, שהיו עשויים מאבן. מפתחות העזרה בידם, הכוונה, תחת חסותם. הם היו שומרים על, על זה. פרחי כהונה, פרחי כהונה זה, הכוונה, זה לא רובים. נראה לכמה בגמרא, הגמרא מסבירה, זה פרחי כהונה שכבר הגיעו לגיל 13, רק הם התחיל להתמלות זקנם, שזקנם פורח, מה שנקרא. אז פרחי כהונה, איש כסותו, איש כסתו בארץ. איש כסתו בארץ, הם היו ישנים עם הכסת בארץ. מה זה נקרא כסת? אז מסביר הזה הראש, כסת זה הקרית שלנו היום. מה זה קרית? קרית זה הדבר הקטן, וכסת זה הדבר הגדול. אומר הראש בדיוק ההפך. כסת זה הקרית, זה מה שזה מתחרות. וקרית זה הכוונה, זה המזרון בעצם, מה שאתה שוכל. אז כסתם, הכוונה הקרית היה בארץ. ומתכסים בכסות עצמם. עכשיו, לא היו שנים בבגדי קודש. הם לא יכולים לשנים בבגדי קודש, אלא היו פושטים, הם היו פושטים את בגדי הקודש שלהם, ומניחים אותם תחת ראשם. אני אראה לכם בגמרא, מה זה תחת ראשם? הכוונה היא או ממש תחת, או הכוונה בצד. ומתכסים בכסות עצמם, הכוונה, הם היו מתכסים בבגדי חול, ואז אם יראה קרי לאחד מהם, ומדובר כאן שיראה לו קרי בלילה, יוצא והולך לו במסיבה, אז הוא יוצא והולך תחת המחילות שיוצאים לחול, כי היו מחילות שיוצאים לחול, ההולכת לו תחת הבירה, ונרות דולקים מכאן ומכאן, היו נרות כדי שלהעיר לו את המעבר. עד שהוא מגיע לבית התבילה, אז זה מסיבה. מסיבה זה הכוונה, זה מחילה. בסדר? אומר רשי, ראיתי בפרטונות של רבי יעקב ורבי שמעון, בכל מידות מוכרים שמסיבה הוא עמוד של בניין, שעולים וירודים בו על ידי גלגול. זאת אומרת, לפי שיטת המפרש, לא, זה מדרגות כאלה. ככה הציור במכון המקדש, זה מראה כאילו המדרגות היו כמו ספירלה כאלה. עכשיו, ונרות דולקים מכאן ומכאן, עד שהוא מגיע לבית התבילה. הוא צריך לטבול. עכשיו, בן אדם שהוא תמת ומת קרח, אסור להיכנס להר הבית, נכון? עכשיו הוא צריך לטבול ולחכת לערב שמש. המדורה הייתה שם, הייתה שם המדורה, כשהוא אחרי שהוא גמר לטבול, שהוא התחמם, ובית הכיסא של כבוד היה. היה שם בית כיסא של כבוד. מה היה המכובד בשירותים שם? זה היה כבודו.
מה היה כבודו? מצאון העול יודע שיש שם אדם. פתוח ביודעו שאין שם אדם. היה שם דלת מיוחדת, שמישהו היה שם היה סוגר את זה. מישהו כבר יוצא, מיד זה היה נפתח. זאת אומרת, שלא היה צריך לבוא לדפוק בדלת. נו, מה? זה היה ניסי כאילו. לא, לא, לא ניסי. טכניקה. פרט חשוב. שים, לא, לא, הוא רוצה להגיד לך למושג של כבוד. אל תפריע לבן אדם שנמצא בשירותים. עכשיו, מה אכפת לנו שיש כאן שירותים או לא? אלא שהגמרא אומרת שכשבן אדם טובה לקרי, הוא צריך קודם כל להטיל מרגליים. למה? כי אם הוא לא הטיל מרגליים וטבל, אז פעם הבא שהוא מטיל מרגליים, יכול להיות שעצו לו שם את סכסוכי שכבת זרע, אז הוא צריך לטבול עוד הפעם. אז עכשיו, עכשיו ככה, ירד וטבל, אבא לא נסתפג, ירד וטבל, עליו התנגה, ונתחמם כנגד המדורה. אבל בא ויושב לא יוצא לחב הכהנים, עכשיו הוא בא ויושב לחב הכהנים כי השערים סגורים, הוא לא יכול לצאת החוצה, אז הוא תוקע בפנים, עד שהיו שערים נפתחים, יוצא והולך לו הביתה שלו, למה? כי הוא צריך לחכות עד ערב שמש. מסביר הזה הראש, מחילה מכבוד הרב, הרי אנחנו יודעים שבעל קרי אסור לו אפילו לעלות להר הבית, אז איך הוא נשאר שם? אז הוא אומר, ויש לו פרשה בנותה, במעלה דרבננן לא גזרו אלא שלא ייכנס שם טבול יום, אבל אם היה מבפנים אין זקוק לצאת. רבנן אמרו שטבול יום שנכנס להר הבית, אסור להיכנס להר הבית, זה גזרה דרבנן, אבל אם כבר בן אדם היה טבול יום כבר בפנים, אז הוא לא חייב לצאת, אבל ברגע שנפתח הדלת הוא יכול לצאת. מי שהיה רוצה לתרום את המזבח, עכשיו מדובר כאן לגבי תרומת הדשן. תרומת הדשן, כל בוקר כהן אחד היה עולה על המזבח, לוקח מהדשן, הכוונה זה מהאפר שנמצא על גבי המזבח של כל האפר שלו קורבנות, מוריד את זה בכבש, חוזר בחזרה כנגד הכבש וממשיך הלאה 11 אמה, במרחק 3 אמות מהכבש, מרים את האבן ושופך את האפר בפנים וזה נבלע. מה זה? עוד רגע, לא הגעתי לזה. עכשיו, מי שהוא רוצה לתרום את המזבח, משקים וטובל, עד שלא היה בו הממונה. הכוונה היא כזאת. הרי לגבי תרומת המזבח, תרומת הדשן של הבוקר, לא היה לזה הרבה ביקוש כמו שהמשנה במסכת יומא אומרת. אבל מי שבכל אופן רוצה לתרום, אז הוא משקים בבוקר, טובל, עוד לפני שיבוא הממונה. הוא רוצה להגיד לך איזה מסורת נפש הוא עשה, למה? זה הממונה, זה שכאילו חלק את העבודות. לא, ממונה זה שאחראי על המשמרת. על המשמרת בדבר הזה. הוא מחלק את העבודות. כן, הוא מחלק את העבודות. אומר ככה, שים לב, וכי באיזה שעה בא הממונה? לא כל העיתים שוות. הרי הממונה לא תמיד מגיע בשעה קבועה. פעמים שהוא בא מקרות הגבר, הכוונה בזמן שהתרנגולת עושה קוקוריקו. או סמוך לו, לפעמים קרוב לזה, מלפניו ולאחריו, או לפני או אחרי. ולכן, אז מי שרוצה צריך להקדים לטבול במקווה, כדי שכשהממונה יגיע, הוא יהיה מוכן. הממונה בא ודפק עליהם, דפק או בשער של העזרה, או בשער איפה שהם נמצאים, והם פתחו לו. אמר להם, מי שטבל, יבוא ויפיס. יפיס הוא מי שזכה, זכה בו. הכוונה הוא מי שטבל, שיצטרף בפייס. פייס זה הכוונה, זה הגרלה. אבל זה לא הם מגרילים, הם מגרילים את הדשן, אמרו שדשן לא מגרילים, לא? כבודו לא זוכר את המשנה במסכת יומא שלמדנו ביום כיפורים. אז עכשיו זה הולך ככה. היו כן מגרילים את תרומת הדשן. זאת אומרת, בדרך כלל, אם רק בן אדם אחד היה, אז לא היו מגרילים. אבל אם הוא שתיים ושלוש, בתחילה היו רצים על הגבי הכבש, מישהו היה מגיע בתוך 400 ראשונות של המזבח, אז הוא היה זוכה בתרומת הדשן. מעשה בעיה אחד שבא דחף את חברו, ונשברה רגלו, ראו חכמים שהגיעו לידי סכנה, והתחילו לעשות בפייס, וזה היה הפייס הראשון. ומה זה היה, מה היו עושים בפייס? היו מעמידים את כולם בסיבוב, מורידים כובע של אחד מהם, אומרים להם, תרימו אצבע, מורידים אחד או שתיים, ואז הוא תוקע מספר 67, ואז מתחיל לספור, איפה שנגמר 67, הוא זכה בתרומת הדשא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. לאחר סיום הברכה צריך המברך לטעום מיד, מהמאכל שמברך עליו, ולהפסיק אפילו בשהייה בלבד בלא דיבור. למשך זמן יותר מכדי לומר שלום עליך רבי, ששהייה שהיא יותר מכדי לומר שלום עליך רבי נחשבת להפסק בין הברכה לאכילה. לכן, אל תפסיק אפילו בשהייה בין הברכה לאכילה, מיד תאכל את זה. אמנם בדיעבד אם שעה לאחר הברכה ולא טעם מיד מהמאכל ולא עשיתי דיבור, אף שעבר שיעור זמן יותר מכדי לומר שלום עליך רבי, אין לו צריך לחזור לברך, ובלבד שלא יסיח דעתו מלאכול. שאם יסיח דעתו מאכילה, ושימלך בדעתו ורוצה לאכול, צריך לחזור לברך. זאת אומרת, אם הוא עשה הפסק גדול, אז אל תסיח את דעתך מהאוכל. יסיח דעתו מהאוכל, אז אתה צריך לחזור ולברך. לא יברך את המאכל מאכלו או משקה שהוא חם ביותר, או שהוא קר ביותר. משום חשש הפסק, שמה לא יכול מיד לאחר הברכה לטעום מהמאכל או מהמשקה, ונמצא שמפסיק בין הברכה לטעימה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.